הנפש אין לה גוף, אבל לגוף יש נפש. תת הכרה נפתחת כמו מניפה. תמיד ליוותה אותי התגלמות של חברה. גם הים נסוג, ואולי יש לו רגשי אשמה, כמו לי. לעולם לא אשמע עוד את קולו המתוק של האלוהים. לעולם לא יעבור עוד קולו תחת חלוני. מבטים התחלפו ביקום, כמו הרוח. את הזרם אל איי החיים אני מצאתי, וגם שטתי אליו בין גנים. ילדה של תמונות, ילדה של מראות, יצורים מאותו עולם הגנו עליי. בניתי את ביתי ביניהם כיצור מעולם אחר. גופי היה חכם ממני. הוא אמר די כשאני אמרתי עוד. גופי לא יכל, כשל, ואני קמתי ונאלצתי ללכת. החיים שיש לך הם החיים שחיית. הבט אחורה בהבנה. ברא את עצמך. זה העולם הטוב ביותר שתוכל לברוא. כל זה מצוי בתוכך. כשתבוא אליי, תבוא לשכב איתי, אל תיתן לי לעשות כלום. כמו אלוהים. כל דבר שרק אתחיל לעשות, הנח לי בסבלי. תעשה אתה במקומי. אהיה במים עמוקים. אני אניח תפילין. ושוב אדבר בשפתם הבלעדית של יצורי השמיים, המשגרים תמונות זה אל זה ושתיקות, ורואים הכל בתמונות